היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום הבאתי לכן את הסרטון המיוחל, הסרטון שאתן מבקשות כבר המון זמן ואני מצטערת שהוא לא עלה עד עכשיו, וזה הסרטון עדכון על הסרום לריסים שאני משתמשת בו, שלפני כבר כמעט חצי שנה אני פרסמתי את הסרטון שלי, שבו הראיתי איך משתמשים בו וכמה אני אוהבת אותו וכמה הוא מושלם ואיך הוא מעריך את הריסים וכן עוד תופעות לוואי וכו וכו וכו. אז אם אני אתכן לראות מה אני חושבת עליו היום, אחרי יותר מחצי שנה של שימוש, אז פשוט תמשיכו לצפות. את הלוק הזה צילמתי כבר, אז אם אין אתכן לראות, אני חושבת שהסרטון הזה עלה כבר, אם לא, אז הוא ממש תכף יעלה. זה הרוב מוצרי קולורפופ, אז כן, שתדעו. אז זה הסרום, זה בקבוק של 2 מיליליטר, זה כבר הטיובה השנייה שלי. אני בעצם משתמשת בו כבר מעל לחצי שנה, את הראשון הזמנתי פרק. קיבלתי אותו ב-21 בדצמבר, היום אנחנו אחרי 21 ביוני, כלומר חצי שנה עברה. שתדעו שגם אם אתם תשימו יום-יום, אחרי 3 חודשים זה פחות או יותר תוצאה סופית, ומה שיש לכם זה מה שהולך להישאר לכם אם תמשיכו להשתמש במוצר. הם ממליצים אחרי 3 חודשים בעצם להתחיל להשתמש בו 2-3 בשבוע. אני עשיתי את זה, אבל הרגשתי כאילו אני צריכה יותר מזה, אז אני עדיין משתמשת בו כמעט על בסיס יומיומי, בערך 4-5 פעמים בשבוע. אם לא יותר, זאת אומרת לפעמים גם יש שבועות שאני כל יום שמה אותו, ואני בסדר עם זה, כאילו אני לא מרגישה שזה, זה פשוט כנראה טיפה מבזבז, אבל אני לא מרגישה שזה נותן לי יותר תוצאות, ואני לא מרגישה שזה עושה לי איזשהו גירוי או משהו כזה בשימוש ממושך, אין לי שום תופעות לוואי, הייתה לי תקופה שאחד האפפיים שלי, אני לא זוכרת אם זה היה שמאל או ימין, טיפה גירד בחלק העליון, וחשבתי שאולי זה מזה, אבל זה לחלוטין עבר, ואני לא יכולה לשייך למוצר הזה אף תופעת לוואי עדיין, עכשיו חצי שנה אחרי שאני משמשת בו, מלבד זה שהריסים שלי הרבה יותר ארוכים ומלאים. מה שכן, אני יכולה להגיד לכם שאני הזמנתי עכשיו אחד חדש, זה עומד להיגמר, זה הספקה של 3 חודשים שבעצם הזמנתי אחרי 3 חודשים, זה אומר שאני פחות או יותר עכשיו אמורה לסיים את זה. אז הזמנתי פשוט את ה4 מיליליטר, הספקה של 6 חודשים. ככה נראית הקופסה, היא נראית בדיוק אותו דבר כמו הקופסה הקודמת, פשוט כתוב על זה 4 מיליליטר. אני לא יודעת אם אפשר לראות, אבל פה יש מין פלסטיק כזה שעוטף את זה, אז זה האטום, וזה נראה בדיוק אותו דבר. זה נראה בדיוק אותו גודל. אז אני לא יודעת אם כאילו, אני לא פתחתי את זה עדיין, אני לא יודעת אם פשוט בחלק הפנימי של הבקבוק או משהו כזה, כאילו יש בו יותר מקום. אני לא יודעת מה הסיפור של זה, אבל אולי אני אשאל את השירות לקוחה. אני לא יודעת, אבל בפועל זה פשוט נראה בדיוק אותו דבר, ואני אתחיל להשתמש בזה כשאני אסיים את זה, ונראה אם זה ייגמר אחרי 3 חודשים או 6. אני יכולה להגיד שהבקבוק הקטן מחזיק לי יותר מ3 חודשים, כאילו בשימוש יומיומי זה עדיין מחזיק לי יותר מ3 חודשים, אני לא רוצה להשתמש ביותר מדי, אז יכול להיות שאני משתמשת בקצת פחות ממה שמישהי אחרת אולי הייתה משתמשת, לא יודעת, השערות, דברים. בכל אופן, אני עכשיו אראה לכם סרטון שלי עם ריסים נקיים, בעצם מהיום לפני שהתאפרתי, לפני ששמתי את המסקרה, אז ככה זה נראה. אפשר לראות שהם ממש מלאים וארוכים. אני אכניס ליד זה איזשהו סרטון מלפני שהתחלתי להשתמש של הריסים שלי בלי כלום, ואני חושבת שממש אפשר לראות הבדל, כאילו גם בלי מסקרה ובלי כלום. אני לפעמים כזה מסתובבת ואומרים לי איזה יפה איפור עיניים שלך ואין עליי כלום. פשוט יש איזשהו אפקט מסוים כשהריסים נורא ארוכים, גם אם אין עליהם מסקרה. והנה אחרי עם מסקרה, זאת אומרת לפני ואחרי עם מסקרה, שוב אפשר פשוט לראות כמה הריסים שלי הרבה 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 יותר ארוכים. זה הרבה שואלות אותי אם הדבקתי ריסים, זה כאילו זה די פסיכי התוצאה שהמוצר הזה נתן לי. אז אתן ראיתן, אני עכשיו קניתי בעצם הספקה נוספת לעוד חצי שנה, אני הולכת להמשיך להשתמש בזה, אני כן הולכת להמשיך להשתמש בזה כמעט על בסיס יומיומי. הסיבה שלא העליתי את הסרטון הזה מוקדם יותר, היא שאני טיפה הרסתי לעצמי את הריסים לתקופה, כי אחרי שחזרתי מרומא, התחלתי להשתמש קצת במסקרות עמידות במים, והן פשוט חנקו לי את הריסים, אני מרגישה כאילו כל הריסים שלי נשרו, כשהריסים כל כך ארוכים ממש רואים, היו לי חורים כזה בין הריסים, כאילו זה היה נורא נורא לא אחיד, העברתי כזה את היד על הפנים ותמיד היו לי כמה ריסים
כאילו, הסתכלתי על הידיים אחרי זה, ובמקלחת, וכששתפתי פנים, תמיד היו נושרים לי ריסים, עכשיו זה כבר לא קורה, ואני ממש מאשימה את המאסקרות העמידות במים. אז אולי בגלל זה אני מרגישה צורך כאילו להשתמש בזה יום-יום כזה, כדי להחזיר, כאילו, הרגשתי ככה כדי להחזיר את התוצאה, אבל בפועל אני לא מרגישה שום תופעת לוואי מזה שאני משתמש בזה כמעט על בסיס יומיומי כבר יותר מחצי שנה, אז אני מרגישה שזה פשוט בסדר, וזה אולי פשוט בזבזני. לא יודעת, לשיקולכן. בכל אופן, אני עדיין עומדת מאחורי המוצר הזה. זה מוצר שהוא נטול אכזריות, זה לא טבעוני, יש בזה נגזרת של משי, ומשי זה לא טבעוני. הוא עובד, הוא עבד לי לפחות, ואני כבר קיבלתי כזה הודעות על עוד כאלה שהתחילו להשתמש בו ורות הבדל, אז אני ממש שמחה שאתן מקבלות כזה את ההמלצה שלי ושאתן סומכות עליי, וזהו, ואם יש לכן שאלות אז תכתבו אותן בתגובות, אני עונה ממש לכל התגובות, ואני מקווה שהסרטון הזה הועיל והיה נחמד לצפייה ואולי קצת מעניין, אני לא יודעת, אני מרגישה כאילו חפרתי 10 דקות עכשיו על סרטון שכבר עשיתי, כאילו כל מה שאמרתי אז עדיין תקף, וכשעכשיו יש תוצאות קצת יותר עדכניות. זהו, אז אני, כן, מקווה שאם תנסו את זה, שזה לא עשה לכם גירוי, ושזה ייתן לכם תוצאות טובות כמו שזה נתן לי, ותודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.